היום בבוקר, כשקמתי, אשתי שאלה אותי איך ישנתי. פעם, לפני שהיינו נשואים, שאלה כזאת הייתה באה ממקום של אכפתיות. היום? לא, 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 לא. היום היא שואלת אותי איך ישנתי, כדי להסביר לי שהיא זאת שקמה לילדה, ולא אני. היא שואלת אותי איך ישנתי, כדי להדגיש בפניי, שלמרות שרק פקחתי את עיניי, כבר יש לה עליי קלף מנצח. אז כדאי שבמהלך היום אני אתנהג מאוד מאוד יפה. אתם יודעים, פעם לפני שהייתי נשוי, הייתי יכול סתם לשכב על הספה. היום? איפה? אני רואה שאתה לא עושה כלום. זורקת עליי משימות כמו רסר משמעת משועמם בצבא. שבת שטיח, תעשה כלים, שטוף את הרצפה. קדימה, אדוני, העבודה משחררת. איפה החיים שלי, איפה? פעם היא הייתה שואלת אותי, אתה רעב? הייתי אומר, כן. בום, הייתה נוחתת צלחת על השולחן. היום? איפה? אתה רעב? כן. קדימה, הולכים לסופר. יש קניות לעשות, אדוני. עד אז, חצץ אתה תאכל. חצץ. פעם היא הייתה שואלת אותי מה התוכניות, כי היא הייתה רוצה להצטרף אליי. היום היא שואלת אותי מה התוכניות שלך, כדי לבטל לי אותן. אפילו כשהולכים לבלות. מאמי, אתה מוכן? אני אומר לה, לא, עוד שתי דקות. פעם היא הייתה אומרת לי, טוב, אני למטה. שזה תרגום של קח את הזמן. עוד שתי דקות. לא קרה כלום. היום, מאמי, אתה מוכן? אני אומר לה, לא, עוד שתי דקות. היא אומרת לי, טוב, אני למטה. שזה תרגום של אני אפילו לא רוצה לרדת איתך במעלית. איך יכול להיות שאני מוכנה, הילדה מוכנה, ואתה לא מוכן? עם מי התחתנתי? טיפש! ואני שואל, מה יהיה? מה יהיה? Thank you.